אחד הכאבים הקשים ביותר הוא כאב שיניים, ואצל חולים כרוניים המרותקים לביתם, הכאב גדול שבעתיים. וכשצץ אתגר, יוזמים ביד שרה פתרון. מערך מתנדבי טיפול השיניים שלנו, כולל רופאים מומחים ואחיות מוסמכות, אשר מגיעים למיטות המרותקים לביתם, כשהם מצוידים במרפאה מקצועית ניידת, הכוללת גם רנטגן. המתנדבים והמתנדבות מבצעים בהצלחה, למרות האתגרים הפיזיים, כל טיפול שנדרש. ובזמן שהידיים עובדות, הלב פתוח והאוזן קשובה לכל צורך נוסף שהחולים זקוקים לו.